מוקדש לדלי, שאלה קסומה נפלאה, המטלטלת במי סבון גורליים, גולשת בתודעתך על גלים, הזורמים ישירות למוח. היא מאתגרת כל ספק הדוגר בחללים האחורים, ומצביעה על הורמון האהבה שנותן לך עוצמה וכוח. מקהלה צורנית מעולמות עליונים, המשתבחת בפזמון, מצדדת בתודעתך עם שירים שמעלים לך את רף השמחה. היא מגרשת כל הספק המתחזה לרעיון, ומביאה אל עולמך אהבה בהשבחה. וכשמילה בוסרית ארוכה, כמו ליטוף ישן ומגרה, חולפת על פני מעגלי השיממון, כך הצבע הבריא חוזר ללחייך ושורה, זאת אהבה הדדית ממבט ראשון.